אני רואה בחומרה את ההתבטאויות שמאשימות את ישראל באותה אלימות שמופנית נגדנו, ועוד יש מי שמעודד לזרוק אבנים ולהפעיל אלימות כנגד אזרחי מדינת ישראל. הדבר הזה לא מקובל עלינו. זה מהווה פרס למסיתים ובראשם חמאס שמנסים להצית פה אלימות בירושלים. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. מדינת ישראל תמשיך להעניק ולשמור על כבודם של כולם, לאפשר לכולם לחגוג בירושלים, ובראש ובראשונה כוחותינו ימשיכו להעניק ביטחון לאזרחי מדינת ישראל.